לעשות. יש לנו משימה לא פשוטה. והיא רבת פנים. אנחנו באים כאן לעוד הזדהות עם ההורים של תומר, שרוצים לדעת מה קרה לבן שלהם. אנחנו באים לחיילים כאן להגיד להם שאם נעשה עוול לחייל, האזרחים לא אדישים. ואנחנו באים כאן להאיר את דעת הקהל, ושלא רק החיילים והמשפחות שלהם ידעו שנעשה כאן עוול, שכל אזרחי ישראל ידעו שמה שקרה כאן, העוול שנעשה למשפחה הזאת, הפשע הייתי אומרת, לא יכול לעבור בשתיקה, ואזרחי ישראל צריכים להבין שזה קצה קרחון של צבא שאנחנו לא ידענו, שהצבא חוטף חייל קצין מצטיין, קולה אותו במשך חודשים בבידוד מוחלט, ובסוף מרעיל אותו, ושולח אותו את גופתו לקבורה בבית קברות אזרחי, לא מכיר בו כחלל צה"ל, למרות שהוא מת עם מדי צה"ל. זה דברים שמאחוריהם מסתתרת רשעות ברמה שאסור לנו לעבור בשתיקה עליה. אני לא רוצה לחדור על הפרטים, אבל הפרטים האלה הם באמת משקפים כמה רשעות יש כאן בסיפור הזה. איך אלעיתו חייל קצין שלא קיבל תרופות, לא קיבל תרופות פסיכיאטריות, אלעיתו אותו בתרופות פסיכיאטריות רבות ושמתנגשות זו בזו. הוא הגיע לאשפוזים שההורים אפילו לא ידעו עליהם, אלא אחרי מותו, וההורים קיבלו חשבונות לשלם. אני באמת, כל כך הרבה פרטים יש שמזעזעים אחד יותר מהשני. אנחנו כאן, אני רואה את עצמי ואת החברים שלי שאנחנו כאן מפגינים למעלה משנה וחצי כמים שנועדו לשחוק אבנים. והאבנים האלה זה הצמרת הביטחונית שהיא קשה כאבן, ואנחנו רוצים לרכך אותה ולהביא אותה לידי כך שהיא תדע שיש לה אחריות על חיי בני אדם. והחיילים שלנו הם לא הפקר, לא אלה ששחו בקישון, לא אלה שקיבלו את הניסויים של האנטרקס, לא אלה שניסו על גופם את הניסוי הרפואי של קורונה. כל הדברים האלה מצטברים יחד ומשקפים יחס מבזה לחיילים, וזה דבר שלא יעלה על הדעת. ואנחנו כאן בשביל לשנות את הגישה של הצמרת הצבאית ביחס שלה אל החיילים. זהו, זה מה שיש לי להגיד. תודה.